הלכות תלמוד תורה, קיצור שולחן ערוך, סימן כ"ז סעיף ב. כל איש ישראל חייב ללמוד תורה. לימוד התורה יש בו שני דברים. יש דבר אחד, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. בלי שאדם לומד הוא לא יודע מה לעשות, אין עם הארץ חסיד, לא בור ירחת ולא עם הארץ חסיד, הוא לא יודע מה לעשות. אבל לא רק זה, לימוד התורה כשלעצמה, תורה אור מאירה את הנשמה. זה מאיר את הנשמה בין שזה נוגע הלכה למעשה, בין שזה לא נוגע הלכה למעשה, לכן אנחנו לומדים כל מיני דברים שלכאורה אינם קשורים להלכה למעשה, כמו המשכן ועוד דברים, כל ההיסטוריה. אומנם ההיסטוריה מלמדת אותנו הרבה דברים, כמו שכתוב, זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור, והתורה עצמה מספרת לנו הרבה מאוד דברים של ההיסטוריה שבעבר, כדי שנלמד מזה מוסר השכל. לכן אמרו רבותינו גם שיותר חשובה מעשה אבות יותר מתורתם של בנים, שתורתם של בנים זה רק ברמז, יש וו, נדם השם עצמו מתאבק עם שרוע על ידי ריבוי. את פרשת אליעזר, התורה חוזרת פעמיים עליה, בגלל שיש עניינים של לימוד מוסר השכל, חינוך. התורה גם מחנכת אותנו, התורה מלשון, מורה לנו דרך איך לחיות, כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה בעולם הזה. אז גם מדברי האגדה של הדברים, אנחנו למדים הרבה מאוד מאיך להתנהג. גדול שימושה יותר מלימודה, לפעמים מהסיפורים, אנחנו לומדים עוד יותר. למה? כי כאן אנחנו רואים איך מיישמים את הדברים. בתיאוריה, ביישום זה שני דברים. תיאוריה זה לא תמיד אדם יודע איך ליישם את זה, אבל כשהוא רואה הלכה למעשה מגדורות קודמים, מגדורי עולם, אז זה אומר, זה מיישם את זה. אז זאת אומרת, בתורה אנחנו לומדים בין תורה שהיא מחנכת אותנו באופן מיידית, הלכה למעשה. אמנם בסעיף ג' אני מדבר יותר כבר על הלכה למעשה, בין תורה סתם, את כל שאנחנו לומדים. אנחנו לומדים גם קודשים, בגלל שזה, הלימוד של קודשים זה כאילו נשמה פרם שפתנו, זה נקרא גם כן כאילו הלכה למעשה, כי עצם הדבר שאנחנו עוסקים בדיני הקורבנות, כאילו הקרבנו קורבנות. אז כל איש ישראל חייב ללמוד תורה, בין עני, בין עשיר, במסכת יומא ל"ה אומרת שאם אדם יבוא ויטעון שהוא לא יכול היה ללמוד תורה בגלל שהוא עני, אז הלל מחייב את העניים. אם הוא עשיר והיה עסוק כל הזמן בענייני כזה, אז אומרים לו כי רבי זו חרסום וחייב את העשירים, שהוא היה עשיר גדול ואף על פי כן עסק בתורה ועזב את העסקים שלו בשביל תורה. וגם יוסף מחייב את הרשעים שיגידו שהם יצרם את הכף עליהם, אומרים יוסף עבד במסגרת יותר קשים. בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורים. כמו שכתוב, זאת התורה, אדם כמות באוהל, אפילו כשאדם נמצא ערב מיתתו, אותם סופר ואחרים, גם כן ברגעים האחרונים של חייהם עסקו בתורה. בין ייסורים, בין בחור, בין זקן גדול. פה יש שאלה, כתוב בכל הספרים, מה מקומה של האישה בלימוד תורה? פה מביא ציטוט מהזוהר הקדוש. כתב בזוהר הקדוש פרשת חיי שרה, דאורייתא לא התייוות אלא לדחורי. תורה נמסרה רק לזכרים, וכך כתב מגן אברהם, תר"י, סעיף קטן ג', אישה עליו בת תורה היא. אבל זה לא פשוט. אנחנו רואים היום שבזכות לימוד התורה של נשים, עם ישראל חזר ל... חוזר, עוד לא חזר לגמרי, אבל חוזר למדרגתו האמיתית. דרך חינוך הבנות, דרך יעקב, מה ששרה שנירה הכניסה בעם ישראל, כבר שאלו את החופץ חיים על הנושא הזה, הרי כתוב, כולם למד את ביתו תורה כאילו היא בעד תפלות. יש כאלה שאמרו ללמד את ביתו תורה שהכוונה שעוד לא מכיר מה היא, אבל אם היא כבר ידועה שהיא יראת שמיים, הרי... הגמרא מביאה בפסחים, ומה ברוריה שלמדה מ-300 חכמים כל יום, ברוריה שלמדה תורה, וגם כן יש לנו בתוספתא, במסכת טהרות יפה אמרה, ביתו של רבי חנניה בן טרדיה, כי, זאת אומרת, היא התווכחה שם עם חז"ל, רבי יוסי הגלילי קיבל מוסר מברוריה אשתו של רבי מאיר. בית יוסף כותב ככה, אנחנו אישה צריכה גם לברך בחת התורה, למה?
אבל אישה צריכה ללמוד מעשה המצוות שחייבת. זאת אומרת, יש לה את החיוב המצווה של תלמוד תורה, לא את התלמוד תורה כשל עצמה, את האור של התורה, אלא את ההלכה למעשה. וכן כתב הרמו יורד היה סימן ראש מבב סיבם, דנינים אשר חייבים למחויבת ללמוד. פשוט בית הלוי בריסק אומר לנו ככה. אישה שלומדת תורה, היא רק מקיימת את המכשירי מצווה, למשל לומדת לוחות שבת, אז היא מקיימת שבת, כי זה מכשירי מצווה כמצווה, אבל היא לא מקיימת מצווה תלמוד תורה. הלימוד שמחויבת רק לדע, לקיים המצוות. וכי יוסף כתב, אישה חכמה מותרת תורת אף על גב לפסולה לדון. היום אנחנו צריכים לחשוב חשבון מעניין מאוד. אנחנו רואים, בלי בית יעקב, עם ישראל, מי שיודע מה שהיה המצב, שרה שנירה מספרת שכשהייתה מברכת, היו צוחקים עליה. היו קוראים לה חסידונת. אנחנו רואים שבזכות התורה שלמדה, אמנם יש, בגמרא עצמה יש הבדל בין תורה שבכתב, תורה שבעל פה. אנחנו מקפידים לא ללמוד גמרא עם אישה, ואני אסביר גם למה אנחנו לא לומדים את התורה שבעל פה עם אנשים. לומדים איתם הלכות למעשה, השקפה, התורה שבכתב, אבל לא לומדים איתם את התורה שבעל פה. אני אסביר גם איך שאני מבין את זה. ניתן את זה במשל ודוגמה כזה. אדם שלא שמע מעולם המקצוע ארכיאולוגיה, יבוא פעם לשדה ויראה שם אנשים מכובדים מאוד, אנשי מדע מפורסמים, עומדים ומחטטים באפר שם, מוצאים איזה חרס ופניהם נוערות משמחה. לא ממה שקרה פה, מה הפרופסור הגדול הזה, האיש המדע המפורסם, עומד פה, מחטט בחרסים, ושמח שמחה גדולה. הוא לא יודע שמתוך אותם דברים מגלים את ההיסטוריה של המקום, את העובדות של הדברים. ככה אדם לא יודע מתוך איזה דיוק, כמו שהזכרנו קודם, שבגלל וב, שאיתור של וב, לומדים שדם השרת מתאבק לבשרו, הוא לא יכול להבין את זה, רק מי שחי את הדברים ממש יכול. לכן, נשים שלא עוסקות כל הזמן בתורה, יכולות להינזק מזה, להגיד מה, זה בונים את ההלכות. וזה גם הסיבה לדעתי שגוי שלומד, עוסק בתורה, חייב מתאג, הכוונה זה רק מזיק לו. כי מי שלא חי את הדברים האלה, ולכן באמת אנחנו יכולים לראות ככה. מקצוע הגמרא נלמד בשתי מקומות. בישיבות, וזה החיות של, שלנו, אנחנו לומדים גמרא וזה החיות שלנו. בבתי ספר, אמנם בבתי ספר ממלכתי דתיים, כותב הרב ברויר שהדבר הכי שנוי עליהם זה לימוד הגמרא. למה? מי שלא חי את זה, הוא לא יכול להבין את כל העניין הזה. לכן, נשים, תורה שבעל פה לא לומדות גמרא, משנה לומדות מסכת אבות, וזו הנקודה העיקרית כאן להבין את זה, שיש, כשהיא יש לה תכלית בלימוד הזה, היא נהנית מזה, יש לה השקפה, יש לה הלכה למעשה, אבל את הלימוד הפלפול, את ההלכה הזאת, רק להבין את עומק המשמעות של הדברים כשלעצמם, היא לא חיה את זה, אז במילא זה רק יכול להזיק לה, אולי זה הפירוש. לכן כתוב שהיו חכמות, אפילו ביתו של המרן שפירא הייתה נותנת שיעורים כשאביה נפטר, הייתה נותנת שיעורים מאחורי וילות. אז יש מקום לנשים חכמות כמו בוריה ואחרות שכן למדו תורה, אם כי זה לא מצוות לנו תורה, אבל יש להם כמו שכר, חז"ל אומרים שאינם מצווה ועושה. זה לא המצווה שלהם, אבל בכל זאת יש להם שכר. אף עוד כשפה משמע שאישה לא מקיימת מצווה בלימודם ומצטטת הבית הלוי, אבל משמע בגמרא ובסוטה מפורש שיש לה מצווה כמי שאינו מצווה ועושה. היא לא מקיימת את מצוות תלמוד תורה בשלמותה, אבל היא מקיימת את המצווה כאחד שאינו מצווה ועושה, שזה גם כן שכר, יש לזה עשור. אפילו אני המחזר על הפתחים חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ולילה, שנאמר והגית בו יומם ולילה, צריך להיות גם ביום וגם בלילה. ויש הבדל כנראה בלימוד של יום ולילה. בגמרא רואים שהוא שאל אותו, למה הדברים ברורים לך כל כך מדעי מה הוא, שלמדתי את זה ביום באור. בלילה זה מראה, אולי יש לזה גם משמעות חינוכית, אני לא יודע אחרת להסביר למה, מה המשמעות לקבוע גם ביום, גם בלילה. כאילו זה בא לומר לנו שזה החיים שלנו, בין שזה ביום שאדם עסוק כל הזמן, חייב ללמוד תורה, ובין בלילה ששם כבר נאסף על ביתו והולך לשעות, גם שם צריך לזמן, שהתורה צריכה לראות אותנו בכל החיים, כמו שהמלך כותב לו ספר תורה, והייתה עמו כל ימי חייו וקרא בו כל ימי חייו. זאת אומרת, לכן אני חושב שזה שתי בחינות יש. בחינה של יום, שזה עשייה, שם צריך גם ללמוד תורה. בחינה של לילה, שהולך רק לנוע, גם שם צריך להיות עם התורה.
לכן אני חושב שיש מצווה לקבוע גם ביום וגם בלילה קביעות עתים לתורה. ומי שלא יודע כלל ללמוד, קשה מאוד להבין את זה, בגלל שאם אמרנו למעלה כמה דברים שלפיו נדמה לי בשולחן ערוך בלטני, ככה אני זוכר, הוא אומר שאם אדם קורא תורה שבכתב, זה נקרא מצוות תלמוד תורה אפילו אם הוא לא מבין. אז מה שלא יודע כלל ללמוד, אשי אפשר ללמוד מחמת תורה ותרדות, יספיק לאחרים הלומדים ותחשב לו כלומד בעצמו. זה מה שהיה אצל עם ישראל, יששכר וזבולון. יששכר למד תורה וזבולון מסיפק את צרכיו. וכתוב בצל החוכמה, בצל הכסף, שאדם שבזכותו לומדים תורה, אז זה גם כן עכשיו כאילו בעצמו למד את זה. וזה שכרה של אנשים. מה שכרם של נשים שלא לומדו תורה? וזה שהן מחזקות את בעליהם בלימוד התורה, ומחנכות את הילדים, לוקחים אותם ללמוד תורה, אז יש להם שכר כאילו למדו תורה. כמו שדרשו רבותינו ז"ל בפסוק, סמך זבולון בצאתך, זבולון היה יורד באוניות ובמסחר, יששכר בעליך. זבולון ויששכר עשו שותפות. זבולון עסק בסחורה, והספיק יששכר פרנסתו, שיהיה לו תנאי לעסוק בתורה. לפיכך הקדים הפסוק, זבולון ויששכר, מפני שתורתו של יששכר, על ידי זבולון הייתה. לכן מצינו במשנה, שמעון אחי עזריה אומר, למה קוראים לו שמעון אחי עזריה? נקרא שמעון על שם אחיו עזריה. עזריה עסק בפרגמטיה, והיה מספיק. צורכי שמעון אחים, שהיה עוסק בתורה, ויתנו ביניהם שיר חלק עזריה בשכר לימודו של שמעון. זאת אומרת, זה הכל כשהוא מספק לו שילמד, אבל אחר כך מקבל שכר בלימוד שכבר למד, זה מה שהיה עם הלל, שם נחי הלל, ולא כשם נחי הלל, שרצה, אחרי שהלל כבר התפרסם בגדלותו התורנית, רצה לתמוך בו, אז הגמרא אומרת, שמה כבר לא מקבל שכר. זה כיוון שהלימוד שלו היה מבלעדי שם נחי, אבל על כל פנים מתאמץ כל אדם ללמוד אפילו רק מעט בכל יום ובכל לילה. ציר ג' מי שלא יכול לעשות תורתו כבר, לא יכול לעשות תורתו כבר. כאן למטה בהערה נקראת ההערה שלו. לא יכול לעשות תורתו כבר. ראשית כל, יש לנו קריאת שמע, שזה גם כן, השגת אריה אומר, אפילו אם נגיד שקריאת שמע היא רבנן, אבל חיוב לקרוא פרשה כל יום מהתורה, זה מהתורה, שצריך כל יום ויום יום ובלילה ללמוד תורה. עכשיו, הוא מביא כאן משאר מנפש החיים, שער ד' פרק ו' ופרק ט"ו. מה שאמרו בגמרא, שגם בקריאת שמע יש שיטה, יש רב שמעון בר יוחאי, וזה מעניין שרב שמעון בר יוחאי מצד אחד אומר שאם נגד רבי שמואל, רבי שמואל אומר בסבתא דגניך שצריך לעסוק גם באסיפת הדגן וגם בלימוד תורה, שיהיה עוסק בחיי היום יום שלו עם הלימוד התורה, והוא אמר לו על מה יהיה אם אדם עוזב חובש בשעת פרשה, קוצר בשעת צירה, תורה מתיה עליה, אלא וכמה זרים ורוץ עליכם, שזה לעתיד דבר, יהיה דבר כזה, שאנחנו מתקרבים במצב כזה, שהיום ברוך השם יש את כל העולם התורה גדל והולך כמעט כל ילד, הולך לעולם של תורה, הוא נכנס בחדר, עובר לשבק תני, שבק דילה, עובר במסלול של כהלת, ובאמת אנחנו, בשביל זה יש כל מיני פיליפינים וכדומה שעושים חלק מתאילנדים, שעושים חלק חשוב מהעבודה שלנו. אנחנו רואים שמתקרבים אנחנו לכיוון של אחת הימים, אבל עדיין זה עוד לא הגיע הזמן של המשיח לגמרי, אבל בכל זאת רואים מכאן, אתה לא שואל את זה, מי שאינו יכול לעשות תורה, אתה קורא אלא שקובעת, יתאים לתורה, אז מה אומר הנפש החי? מה שכתוב שקיים קריאת שמע שחרית וערבית את הפסוק לעמוס ספר תורה זה פיך, זה דווקא לומד כדי לקיים מצוות תלמוד תורה. אבל כל זמן שחסר לידיעות הלכות תלמוד תורה, חייב ללמוד תדיר למען ידע נשמע ולעשות, כן כתב בשולחן ערוך הרב, הלכות תלמוד תורה. ועד אמרו חז"ל, אמרו המצווה שאי אפשר לעשות אחרים דוחה תלמוד תורה, זה דווקא כדי לקיים את חובת לימוד. אבל כשעדיין לא גמר כל ההלכות, גדולה מצוות תלמוד תורה מכל המצוות. אין אדם בעולם היום, אני לא יודע שיכול ללמוד את כל ההלכות. לפי זה יוצא שאדם צריך כל הזמן ללא ערב ללמוד. אבל מצד שני אנחנו רואים, יש בגמרא
צריך לזכור את הגמרא הזאת, אני לא יודע להסביר אותה, אבל בגמרא כתוב שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה עליהם בכל יום, פרנס המתביעה לציבור שלו לשם שמיים, מי שיכול לעסוק בתורה ואינו עוסק, וגם כתוב מי שאינו יכול לעסוק בתורה ועוסק. זאת אומרת, יש כאלה שצריכים לעסוק בזבולון להחזיק את התורה, כי אם יהיה כולם משכר, עדיין לא הגיע משיח שאומות העולם יחזיקו איתנו את הלימוד התורה שלנו. צריך לדעת את הגבולות האלה, כל אחד צריך לשאול את רבו מתי הוא צריך ללמוד במסירות נפש עד הסוף, מתי הוא יכול לצאת לפרנס את משפחתו ולתת לאחרים שדומדים את התמיכה שלו. זה נושא לא פשוט וזה נושא שצריך לגדולי הדור, תמיד כל אחד ישאל את רבו על המצב שלו. מה הפירוש שלא יכול לקבוע לעשות תורת הקבע? מי זה נקרא שלא יכול לעשות תורת הקבע? צריך להתייעץ עם תלמיד חכם גדול שיקבל אצל רבותיו. אז הוא אומר ככה, פה הלכה למעשה, מה הוא אומר? מי שאינו יכול לעשות תורתו קבע, אלא שהוא קובע עיתים לתורה, יעסוק בעיתים הללו שהוא קובע ללמוד הלכות והשליחות. רבי ישראל נשאל, אדם שיש לו רק חצי שעה, מה יעשה? ילמד גמרא או הלכות או ילמד מוסר? אמר שילמד מוסר, ואז יראה שיש לו יותר מחצי שעה. אז לא רק, פה כתוב הלכות השליחות, אבל גם מוסר שצריך משנה ברורה פה ומביא בסימן א' ביחוקי יוסף, שאדם חייב ללמוד כל יום עניינים של יראת שמיים מספר מוסר. ללמוד הלכות השליחות הנצרכות לדעת הכל איש ישראל. וגם באגדות ומדרשים לספרי מוסר אשר יש לדעתם, והרי קודש מדרשי רבותי נזר, זה גם אומרים משנה ברורה מביא, שחייבים ללמוד מוסר. והגרא גרס שכמו מנורת המאור, זה אחד מהספרים שהגרא מאוד המליץ עליו, חוץ מהמסילת ישרים, גם מנורת המאור, למה? בגלל כמו שהלשון של הקיצור של בנו כאן שאומר, אגדות ומדרשים ספרי מוסר אשר יסודותם בערי קודש מדרשי רבותינו זר שמרגלים להחליש כל החיי צרה. ואשרי מי שיש לו חוק קבוע ולעבור ללמוד בספר חוק לישראל, דבר יום ביומו, למה שם יש גם תורה שבכתב, חומש, גמרא וזוהר, דבר יום ביומו, כל המוסיף מוסיפים לו תורה מן השמיים. אז פה נקרא את ההערה שלו, מה הוא כותב בנושא הזה. ללמוד הלכות השליחות, איתה בגמרא, השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בעולם הבא. יש להם, צריך ללמוד דווקא בגמרא שיש בהלכה, או אפילו דבר אגדה נמי. וגם כן מה שדיברנו על השאלה הזאת, אם אדם לומד את הרפואות של הגמרא, שהגאונים אמרו לא להשתמש בהם בכלל, אבל הכל כתוב בגמרא, והסברנו את זה רק לפי רמח"ל. רמח"ל אומר שחז"ל מה שאמרו לנו, מתכוונים גם לדברים נוספים, לא רק לדבר כשלעצמו, ולכן אפילו אם דברים מסוימים לא מתאימים למדע של ימינו, והתאימו רק למדע של ימיהם, זה לא משנה לנו. בגלל שהדברים הם המסר של דברים נסתרים נוספים שתמונים בדברים. הוא מביא דבר מעניין. בקשר לדבר אגדה שגם כן זה נקרא כאילו הלכה. למה? רצינו בגמרא, הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ל"ד, לא יפטור אדם מחברו יתפטר אלא מתור דיבור הלכה. מביאים ראיה, מה ראיה? מרב כהנא שליווה את רב שמעי בר רשי, אמר לו כל ארץ שלא גזר אדם הראשון ליישוב לא התיישב, אין שם הלכה בכלל, הוא רק מספר לו את עניין של השגחה פרטית, זה דבר אגדה, זאת אומרת, כי ללמוד השגחה פרטית זה גם כן, זה ספר נוסף. ובמרץ חיות פירה שם, זה דבר הלכה לאו דווקא, כי גם העניין אגדה שפיר הלכה, כמו שכתב רש"י, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב, איזה הלכה זאת? אבל גם שם יש פירושים חשובים שנדמה לי רמח"ל בזנברג, אחרים פירשו מה זה הלכה בידוע שעשיו זורן שונא ליעקב. הלכה היא פירוש הדבר שאתה צריך לעשות את זה בין שאתה מבין ובין שאתה לא מבין. מה ששנאת עשיו ליעקב היא בלתי מובנת. פעם שונאים אותנו כשאנחנו עניים, פעם שונאים אותנו כשאנחנו עשירים, אבל תמיד שונאים. פעם בגלל שאנחנו קומוניסטים, רוסיה היא על שאנחנו קפיטליסטים, והמערב שונא אותנו כשאנחנו קומוניסטים, בכל מקום. שנאו אותנו עם כל מיני תירוצים שונים, אף על פי שמבחינה הגיונית היה כאן סתירות פנימיות וזה לא הפריע בכלל לשנאה שלהם, אלא זה בלתי ידוע. ובהגות יבץ פירה שם, גם בהגדה שם כאן יש דבר הלכה ממש, דווקא מן העניין עולם. אינני יודע איך
מה זה משנה לולב אם גדל במקום שלא צריך לגדול או לא, אני לא יודע, לא יעלתי שם. בכל פנים רוצה להגיד שזה הלכה למעשה לעניין לולב. ואשתה, לנידן דדן, למרץ חיות, גם אם לומד ענייני אגדה, מקיים בזה כל השנה הלכות. אולי יאבץ, הרי שילמוד הלכה ממש. זה מה שהוא רוצה להגיד כאן, וזה באמת היא ככה, שאגדה שלומדים מן ההלכה, אז זה הלכה. אם יש שם סיפור מעשה שממנו לומדים מוסר השכל, איך להתנהג, אז זה הלכה. אם אנחנו לא יודעים איך ללמוד מזה מוסר השכל, אז יכול להיות שבאמת זה לא נקרא עדיין הלכה. עכשיו, כתב בשך, זה בא לבתים שהם פנאי ללמוד רק 3-4 שעות ביום, שימו לב, כמה בעל הבית צריך ללמוד, 3-4 שעות, לא ילמדו בשס לחוד, ילמדו ריף, מרדכי והראש. למה? ששם זה תמצית העיקרי של הסוגיות, ושם אמרה, הלכה למעשה בעיקר. כמו שכתוב רש"י, היה זה כל השאלה הלכות בכל יום. מה זה הלכות? אומר רש"י מפורש, פירוש, הלכות פסוקות. והחידה פתח עיניים כתב דרוש למד סדרי הריף. שהריף זה היה כנראה ספר בשיקר שהוא למד אותו בגלל שזה הלכה למעשה. ואנחנו שמענו את הגאון הקדוש מהר"ן מלימנו למד בילדותו הרבה סדרי ריף. אני גם כן לאחרונה התחלתי ללמוד את הריף עם הר"ן והמפרשים שלו, רבי יונה או רבי יונתן באירועים. זה ממש לימוד חשוב מאוד, ואני חושב שכאן הרבה אנשים יכולים לקבל המון תועלת מזה, מדוע? במיוחד אנשים שקשה להם מבחינה נפשית, עומדים מסכת שלמה ולא יוצאים ברור כל כך. כשעומדים מהריף, יוצא להם הרבה יותר ברור המעשי, וגם גומרים נושא שלם. טבעו של אדם שהוא גומר נושא שלם, מעודד אותו להתקדם יותר, וחשוב מאוד לקבל את ההנחה הזאת. מי שזוכה ללמוד ריף יכול להתקדם בלימוד, ואז אחר כך יכול ללמוד את הגמרא ביותר חשק, כשכבר גמר את כל השס, את כל הריף, וחזר על זה ויודע את ההלכות, אחר כך כשהוא לומד את הגמרא, זה תורם לו יותר. מהניסיון שלי אני מרגיש שלימוד הריף יש לזה תרומה גדולה מאוד. ובשו"ת חוות יאיר כתב גם כן שלימוד שמביא למעשה הרבה יותר רק כפול וכפול מלימוד אחר. למה? כי זה גם אמצעי לקיום התורה וגם מצוות תלמוד תורה כשלעצמה. בספר חסידים סימן תת"ר ר"צ כתב נמי שאימות תחילה מה שנוהג תדיר כגון שחיטת חולין, שבת וברכות. שחיטה אמנם זה שייך לשוחט. שחיטת חולין זה ספר ששם יש שם המון הלכות למעשה, דיני בשר וחלב, דיני כשרות, שילוח הקן, ועוד מצוות של ראשית הגז, נטילת ידיים. שחיטת חולין זה לא הכוונה דיני שחיטה, כי זה לכאורה שייך רק לשוחט, ואני לא חושב שזה התכוון שאדם צריך להלכות שחיטה, אם הוא לא חושב להיות שוחט, אלא יש להעדיף לקרות תערובת. ולכות בשר וחלב, ולכות דם, כל ההלכות האלה שנמצאים בחולין. המסכת חולין, בלשונם של הראשונים, הייתה נקראת שחיטת חולין. אני מתכוון למסכת חולין עצמה, כי המילה חולין היום הפכה להיות קיצור של המילה שחיטת חולין. יש שחיטת קודשים כדגל. חולין וקודשים לא רוצה לקרוא למסכת חולין, בלשון חול, אלא קראו לזה, בניגוד לקודשים, לסדר קודשים, ששם הזרוחים, שחיטת חולין בניגוד לשחיטת קודשי. שבת וברכות. אז מה אנחנו אמרנו? כל הדברים שצריכים לדעת לכל ישראל. כתב ברכי יוסף, עכשיו הוא מדבר פה איך אדם משיג השכלה למעשה. זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, אדם לומד ספר הלכות, אז זה בעיה קצת. אדם שלא למד גמרא כביון, ללמוד בצורה נכונה את ההלכות למעשה, קיצור שולחן ערוך. אם זה בדיוק כמו שכתוב, אז הוא יכול לעשות על סמך מה שכתוב. אבל אם זה לא לגמרי בדיוק כמו שכתוב, אלא שינוי קטן, זה כבר בעיה גדולה מאוד. אם הוא לא תלמיד חכם, אם הוא רוצה ללמוד מהקיצור שולחן ערוך דברים שלא כתובים שם, יש פה טעויות גדולות, וזה בעיה גדולה. אפילו על השולחן ערוך כתוב, שמי שלומד בשולחן ערוך בלי הגמרא, אמנם היום יש לנו למשל באור החיים, יש לנו את המשנה ברורה שמסביר לנו את זה
ביורד דעה זה כבר יותר בעייתי, אמנם אפשר להשתמש בערוך השולחן, גם ערוך השולחן עוזר הרבה לבן אדם, כי הוא גם מסביר את היסודות ההלכה, לא רק הוא אומר מה לעשות, אז מי שלא יודע את יסודות ההלכה, אז זה בעיה גדולה. אז לכן אנחנו כאן נקרא קצת את מה שהוא כתב בנושא הזה. כתב בברכי יוסף, בשם הרדב"ז, זה בזמן הזה, מי שלא הגיע להוראה יכול להורות מתוך הפוסקים והתשובות. אבל אני רוצה להדגיש שזה רק מפורש בדיוק כמו שהעובדה שכתובה. כי ברגע שיש שינוי קטן, זה כבר לכאורה, שהוא נקשה ממה שכתב המהרש"א, בחידושי האגדות בסוטה חב"ד, אותם שמורים לדברי שולחן ערוך, הרי אין יודעים תם העניין אם לא ידע כתוב מתוך הנמוך, אז ברור נופל ברותם. אבל כתב בפתחי תשובה זה דווקא בזמן המרשה, שהשולחן ערוך היה כספר חתום ולא שום פירוש עליו, אבל בזמננו שיש פירושים שונים כתוז ואשך, מי שכבר יכול להתבקר ללמוד את התז ואשך הוא כבר תלמיד חכם רציני, זה לא קל. אמנם יש לנו את הבאר היטב, את התמצית של זה, זה לא כל כך פשוט. כל דין מבואר שם את המור שפיר יכול להראות מהשולחן ערוך. אני יכול לומר לכם שזה לא לכל אחד, בשום אופן לא לכל אחד. מה שלא הגיע להוראה להראות, טוב. אני אומר שמה שכתוב במפורש, זה הכוונה מותר לי. מי שלא כתוב במפורש, לדמות מתלמיתא, אם הוא לא תלמיד חכם, שעבד סוגיות עמוקות בגמרא, ללמוד את איך לדמות מתלמיתא ואיך לחלק בין דבר לדבר. המילים האלה הן לא פשוטות, בכלל לא. תשובות מראה מיגש, ובא ברכי יוסף, כתב נעמי, שאיש שראה הרבה תשובות הגאונים, עוסק על פי דבריהם יותר משובח מאותם מדמים להורות מן התלמוד. זה נכון, שמי שלומד סוגיה וחושב שיפסוק הלכות לפי הגמרא, זה בעיה, כי הרבה פעמים הגמרא לא מכריעה, יש מחלוקת בגמרא, המון פעמים, ולא הכריעה. צריכים לדעת את ההכרעה, זה מה שעשה הרמב״ם, זה עשה שולחן ערוך. רק להורות מהתלמוד, זה היום לא שייך. אני לא מאמין שאדם יכול, שפעמים רבות תומעים לדמיונם, בשו"ת שו"ת יעקב כתב שקיבל מרבותיו, שהסורים אשר נשפשטו בקרב ישראל הם רבותינו, וראוי לכל מי שהגיע להוראה, שלא יראה שום הוראה בלתי עיון תחילה בספר. אבל זו בעיה, תחילה בספר, יש כל כך הרבה ספרים היום, אדם בשום אופן לא יכול להשתלט עליהם. אז צריכים לקחת את הספרים המקובלים, מה שעם ישראל משתמש בהם, כמו קיצור של חיי אדם, חוכמת אדם, בסדר, אבל גם אפשר להשתמש בערוך השולחן גם כן. אבל סתם להגיד לכל בן אדם שילך לחפש בכל הספרים, איך הוא ימצא את ידיו ברגליו, בשום אופן לא יכול, רק את המתחם עצום. ולכן אני אומר שנשתמש, גם כאילו כששמירת שבת כהלכתה יצאה פעם ראשונה לעולם, אני זוכר זה לפני 50 שנה, לערך קרוב 50 שנה זה כבר, היה סערה גדולה נגד הספר הזה, כי זה לא פשוט כל כך. אמנם זה ספר חשוב, והיה אף טיפוס של כל מיני ספרים היום שכותבים ככה, וזה עזר הרבה מאוד, אני דווקא מאוד מתלהב מהשיטה הזאת, כיוון שאחרת אם כל אחד ישאל את הרב, הוא יצטרך להוציא משהו מהמגן אברום ומהתז, אני לא יודע מה יצא, הוא לא יצליח. אבל צריך להיזהר מאוד. לחפש בספרים המקובלים, במיוחד לחיי אדם והחוכמת אדם, אלה הספרים העיקריים שאני חושב שאיתם צריך ללמד את הדור הצעיר, ולהתחיל בקיצור של הרב אהרון שהוא תמצית של חיי אדם בדרך כלל, ולעבור לחיי אדם רק אחר כך את המשנה ברורה, בגלל שהמשנה ברורה כבר יותר עמוק ויש המון שיטות, אדם צעיר קשה לו להוציא מהמשנה ברורה הלכה למעשה. לכן אני מצטער שבגיל צעיר כבר עובדים את המשנה ברורה, אני זוכר את ילדותי. כמה קשה היה לנו ללמוד הלכה למעשה מהמשנה ברורה. ולכן צריך את ספרי ימינו שהם כותבים מה לעשות בפועל, איך לעשות. וזה בכלל מה שאמרו חז"ל, זה אסור להראות בפני רבו אם הוא לא מסתכל בספרים. עיין בגמרא. אם עמוד תו קט כתוב כך, שהגמרא דורשת את הפסוק, רעה אחר רעה תבוא למי שתוקע את עצמו לדבר הלכה. למה? הוא מדמה דבר לדבר והוא לא יודע, ויש לו רעב במקום, לא לשאול אותו.
גם ששלמה מסביר זה לא דווקא אדם רבו שישאל אותו, אלא אדם יותר גדול ממנו. התוספות אומר שרב מופלג והדור זה בכלל כמו רבו, אבל אם נגיד ככה שכל אחד ידע לשאול את העבודה של שאלות קטנות, אז יש שם תור ענק לשבועות עד שאדם יצליח להגיע, אלא זה הולכת קודם כל, באמת, למורה הוראה שהוסמכו, והדברים היומיומיים צריך לשאול אותם, הם יראו את הספר, איפה זה כתוב, כל דבר. והשאלות המשנעות בספרי ההלכה של ימינו, אותם שואלים נגדו לפסקי הדור. כי אם כל דבר נשאל לפסקי הדור, אנחנו לא נגיע לעולם למעשה, כיוון שיהיה תור כזה גדול, וגם הם פשוט יחיו תחת המאמץ, המאמסה הזאת. היה בגמרא, שהבלזר לא, רבי יושב, הבלזר לא אמור דבר שלא שמעו מפי רבם, אני לא זוכר את רבי יושב, אני זוכר את הבלזר שלו, לא אמר דבר שלא שמע מפי אותו. עיין רש"י, בטילים, את הלכה ברחבה, הלכה רוחבכת פושטת בישראל, לשים לב איך עד להגיד, אני יודע שבשלוזמן היה רגיל להגיד, שהרבה פעמים, אני לא ראיתי את זה אצל הדור הקודם, ההלכה, כמו ירושלמי אומר, פוק חזי מעמד דבר. המנהג שאיך נהגו את ההלכה למעשה, זה מאוד חשוב לדעת את זה. אם כי יש שאלות שאני לא יודע לענות עליהן, שאלה שמטרידה אותי. יש דברים, כולם עושים אותם, אני לא אגיד לאף אחד מה לעשות, למשל בשאלה של תרנגול ההודו. תרנגול הודו ידוע שהוא בא מארצות הברית, שם לא היה שום מסורת, אז הוא אומר, אין לו נחל אלא מסורת, ותרנגול הודו אין מסורת. ולכן אני לא יודע, אבל כולם עושים את זה, אז יש לנו מה לסמוך, כי מגדולי עולם, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הכלה על ידה. אבל למשל, בשאלה דבר כזה, או עישון ביום טוב, שהיה מקובל פעם שיש פוסקים שמתירים, היום זכורה, מה יגיד אדם, יש מנהג, אבל זה לא נכון, כי הדברים השתנו, למשל, בנושא הזה, דברים השתנו, מה הכוונה השתנו? לא השתנו המציאות, אלא השתנו המידע. הפני ישועה שפסק שמותר לעשן ביום טוב, הוא סבר בגלל שזה תורם לבריאות, ובריאות זה דבר שווה לכל נפש. היום יודעים שזה רק מזיק. כך יש כאן את הדין של מוגמר, ההלכה של מוגמר הכוונה דבר שלא שווה כל נפש, אסור לעשות אותו. אז לכן אני אומר, השאלה הזאת, נשאיר את זה אולי יותר למחר לדבר על הנושא הזה, מה לעשות בקביעת ההלכה, בנושאים של קביעת ההלכה, מה לעשות. פה כתוב, זה חשוב מאוד המנהג, אבל צריך לדעת, אצלכם יש יותר מנהג וגם אותיות גיהנום, לא תמיד המנהג הוא נכון. צריך גם לדעת שיש פעמים שהמנהג שהתקבל בחברות מסוימות הוא טעות. צריך, אם אדם הגיע להוראה ורואה שיש דברים לא נכונים, אז דבר צריך להחליט בעצמו, הוא לא יכול לספוך על המנהג, זה רק במקום שאין הכרעה מוחלטת. את זה נשאיר בלי נדר בנושא הזה, זה לא תשב. עוד הפעם, למחר, אם נעשה שם.